גילו, ירושלים עיר הקודש, עיר הבירה, עיר שכולה בעזרת השם, נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שיושב כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילד המתיו, אמן ואמן. קהל קדוש, לאור הסערה, תרתי משמע, שיש בחוץ קשמים, ברקים, רעמים, השתבח שמו לעד, הרבה מים, שלוליות, בוץ, טיפת גשם בארץ ישראל במדינה הזו, וכבר אנשים טובים, וכבר יש, השתבח שמו לעד, טיפה מים, טיפה חוזק של הקדוש ברוך הוא, וכבר הכל מזדעזע. אני פה בשיעור חשוב בירושלים, רוצה לדבר איתכם על מה זה מנהיג? מה זה עם ישראל? מי זה בעצם אדם שלא ישכח? מי זה בן אדם שהקדוש ברוך הוא? את כל אחד הוא ייקח, אבל ייקח בשבילו. אתמול הייתי, רגע לפני שהגעתי לרמלה, להזכרה של קהילה בוחרית, הייתי בחדרה. 30 ימים לדודו גיאת, ספונטני, צלם מוכר אצלנו שנפטר מהקורונה, בגיל 50, ללא שום מחלות רקע. שיצאתי משם אחרי דרשה של 20 דקות, דיברתי גם על אהבת השם האמיתית. ודיברתי חלק לפני על מה ההבדל בין אהבה של הורים לילדים לילדים להורים. ביקשו ממני רגע להיכנס עוד פעם. האישה של דודו, האימא של הילדים שנשארו יתומים מאבא, אמרה, אני רוצה להגיד לך שגם אני, אם הייתי אלוקים, הייתי כותפת את דודו. אז גרם לי כמעט לבכות לבריאות. אמרתי לה, אני רוצה להגיד לך משהו. פעם אמר לי מוסלמי, אבו מוך, שהוא מירקנים גדולים אצלנו באזור. היינו חברים מאוד טובים, המשפחה ככה. אני חבר טוב של הרבה ירקנים אצלנו, חדרה, פרדס חנה, נתניה. אמר לי, אני חייב להגיד לך משהו, הייתי חילוני. הוא אמר, אני רוצה שתזכור, ואל תבכה. איבדתי חבר. בצעירותי, היה לי חבר ששחק כדורגל, משה יחיאלוב. ביום שישי, אחרי המשחק, איך ששריקת סיום, כולם רצו לחדר הלבשה, הוא התמוטט, קיבל דום לב, ילד צעיר בגיל 22. ובכיתי, קשה היה לי, גדלתי איתו, היה בן בית שלי, שבוע לפני זה היה אצלי בתוך הבית. והוא אמר לי, אני רוצה להגיד לך משהו, רונן, אל תבכה. אמרתי לו, איך כזה, לטוב, רק התחיל ככה, תבר. אמר לי, רונן, אני ארכן, ואצלנו המוסלמים תמיד אמרו שאצל היהוד, אצל היהודים, יש מושג אחד, שאלוקים הוא גנן. יש מדרש כזה, לא ניכנס אליו, זה לא השיעור שלנו. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הייתי רחוק. אמר לי, אללה הוא הכי רחמן. אמרתי לו, בסדר, אני יודע, אני... הוא אומר, והוא הגנן הכי טוב בעולם. יעני, אנחנו ירקנים, לא גרם מאלוקים. אמרתי לו, איך זה קשור, אבו מוך? ואני אסביר לך איך זה קשור. הוא אמר לי, תדע לך, שאני בתור ירקן בוחר פירות לבית, או בתור אחד שאני גנן, הולך לכתוף פירות לבית, אני לא כותף רקוב. רקוב אני משאיר. דברים טובים אני מוכר. איכותיים, אני לוקח עליהם סכום. אבל הכי מתוקים ויפים אני לוקח לעצמי. ככה הקדוש ברוך הוא שלכם. ככה האלוהים שלנו. הוא לוקח את הכי טובים. אתה יודע, זה היה מוסר בשביל לכל החיים. וכשאתה נכנס לעולם התורה, אתה לומד מי הם החשובים. מי הם היפים המתוקים שהקדוש ברוך הוא רוצה אותם בחיים? מי הם המנהיגים? אז אומרת התורה, מה זה מנהיג? הוא נוהג, כולם אחריו. אם תיקח את המילה מנהיג, תראה שיש שם את האותיות נהג, ויש מם ויוד. מה זה מם ויוד? מם, מנהיג ישראל, מי היה רבנו הראשון? לפני הרב עובדיה. היה משה רבנו. ומה זה היוד שיש במנהיג? יוד שהנהיג לפי עשרת הדיברות. הנהיג לפי התורה. ומה זה התורה? אומרים רבותינו, יש טועים בישראל שחושבים
שנחמדות, שתיקה, אמונה, ביטחון, ענווה, חסד, רחמנות, חושבים שהיא מתבטאת בשתיקה, בנאורים, נאור, יפה נפש. אומר לך, אם אתה אדם ענב, שתוק. אם אתה בעל חסד, תיתן, אל תיקח. אם אתה כזה אדם שאתה נחמד, אז תתחייך תמיד, אל תהיה. אם אתה רוצה להיות רב, תדבר שהכל מגניב, הכל טוב, אלוהים אוהב את כולם. אנשים לא יודעים מה זה מנהיגות. אנשים לא יודעים מה זה להיות בתואר רב, או להיות בתואר דרשן, או להיות בתואר יהודי שלא ישכח לעולם. ואומר הקודש קודשים מקום ארנה, אומר לא השתיקה היא המנהיגות, ולא הנחמדות היא המנהיגות, והענבה והחסד והרחמים מנהיגים הם, שנוהגים הפוך ממה שחושב העם. העם אומר, ענב צריך להיות כזה מסכן, וזה ככה ענב. לא אומרת התורה, זה לא ענב, הרי. ענב זה אם מדברים עליך, אומרים, אתה מכוער, אתה צודק, אני מכוער. אתה בבון. וואלה, אני מה זה בבון? אני פה אדוב, תן לי רק דבש. אמרך, תשמע, אתה בעל חסד. צוחקים עליך בעל חסד, אומרים לך, אתה בעל חסד, אתה בעל חסד. אתה צריך רק לתת, למה אתה לוקח? אבל איך אני אמנה, איך אני לא יורא, איך אני אתן? אם אני צריך לקחת ממישהו לתת. צריך להעביר מזה לזה, אומרת הגמרא, למה יש עשירים ועניים? כי העוונות של העשירים מתמתקים על ידי שנותנים לעניים, אז צריך להעביר מזה לזה. כל, אומר הרב מקום ארנה, כל העולם נוהג הפוך. שהפכו רשעים לצדיקים וצדיקים לרשעים. שהפכו דור של בושה לדור של גאווה ודור של גאווה לדור בושה. שאינם יודעים מנהיגות מהי. אומרת התורה הקדושה, אוויר הנעוף שלי, אברהם איך נחשב בתורה? בעל חסד. חסד לאברהם. כמה חסד היה לאברהם? כמה מידות היו לאברהם? הכנסת אורחים. הוא רואה מוסלמים, ערבים. הוא לא יודע איזה מלאכים. מביא להם גיגית למים, שוטף להם את הרגליים, נוחץ להם ידיים. בואו תאכלו, בואו תכנסו. מה אתה רואה? אברהם, מה אתה? מה זה מה אתה? מה אתה? אתה הולך במדבר, אתה בטח רעב, בוא כנס, תאכל, תשתה. זה מידה טובה, מידה מדהימה. אומרת הגמרא, אברהם היה קודש קודשים, עד בגיל 100 עומד בהיכל, אומר הקדוש ברוך הוא, אבא, לא בשבילי תביא לי בן, בשבילך תביא לי בן. בשבילך תביא לי בן, אבא. בגיל 100 מקבל, איזה אמונה, איזה ביטחון. על חסד. אברהם היה קודש קודש, לך לך מארצך, מולדך אשר, לך, לך, אומר הקדוש ברוך הוא, לך, לך, לא פעם אחת, פעמיים. אומר אברהם, אבא, לאן שתיקח אותי, אני אלך. יש פירוש שאומר, לך לך למה, לך ימינה אני אלך, לך שמאלה אני אלך, לך אחורה אני אלך, לך, אבא, אתה תוליך אותי. גם מצידי תטמטם אותי, אני אעשה מה שתגיד, זה לא לך אחד, לך אברהם לארצך, לא, לך לך, אני, לך ועוד פעם לך. מה שתגיד, אבא? יש יותר בעל חסד מאברהם? יש יותר רחמן מכניס אורחים? תרעב, בוא תאכל. אשל, אכילה, שתייה, לינה. מה אתה רוצה? בוא, יש יותר מזה. הכי יום בעולם, מה? היום אתה רואה, יש בן אדם, אסף עכשיו 20 מיליון שקל בתוכנית שלו. כולם אומרים, וואי, איזה צדיק, איזה חסד, איזה חסד, איזה חסד. יש יותר חסד מה שעשה אברהם אבין? אין יותר חסד. יש יותר קדוש מאברהם אבינו בגיל 100 מוליד את יצחק? יש יותר קדוש מאברהם אבינו רק כשיורד מצרים אומר, וואלה שר, רק עכשיו, ואתה ידעתי? רק עכשיו אני מבין איזה טובת מראה, איזה יפה, שרה. אני אדם לא ידעתי איך את נראית. חייתי איתך כל השנים, ידעתי את קודש קודשים. ידעתי את יפה, שרה, אבל לא הסתכלתי עלייך, אני לא כזה. יש יותר מאברהם? אומרת התורה, ובמה נחשב אברהם מנהיג? איפה ראית מנהיג שאברהם? איפה הוא מנהיג? איפה הוא מנהיג? בעל חסד. אבל איפה הוא מנהיג? אומרת התורה, היה אברהם מחזיר בתשובה, קיצוני, פנאטי. לא, עוזב בן אדם בן 90. שמע, אתה עוד שנייה בקבר. אתה תפגוש את האבא. אתה תפגוש את המלך, תחזור בתשובה. לא יורד ממנו, פנאט. ג'אר אומר לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בעל חסד? מה? תגיד לו שהכל תותים, תגיד לו הכל בסדר, תגיד לו הכל דבש, אין בעיות, אין צרות, השם אוהב את כולם, תהיה כמו כומר. לא. כן, איך אתה בא היום לכומר,
אתה אומר לו, אנטיוכוס, ניקוס, ברטיס, אני יודע, גליקריוס. הוא אומר לו, תקשיב, חטאתי, עביתי, פשעתי, מה החטא שלך, צדיק? הייתי עם אשת איש, יופי, פעם אחת, לא פעמיים, אין דבר, תבוא עליך הברכה. ואתה אומר, אתה אומר את זה, והוא שם לך כזה אי, קערה של כסף. ואתה אומר לו, יש לי מחילה וזה. הוא אומר לו, אתה לא תעשה את זה יותר. הוא אומר לו, לא, בסוגריים, בשעה הקרובה לו. לא משנה, הוא אומר לו וזה, ואתה מצטער. כן, בטח אני מצטער. יופי, יופי, ניקולוס, פאקונוס, דומינוס, פיצוס, נקניקוס, גבינטוס. תוכל ביחד, אתה מתוקן. שם לו כמה דולר, פעם אחת בא איזה גוי לקומר, אומר לו, בישוף, יודע, בישוף, ביחרת. אמר לו, אביתי, פשעתי, אמר לו, מה אחת? אמר לי, גנבתי הרבה. אומר, כמה גנבת? אומר, המון. ממי? אומר, ממי לא. אומר לו, אתה יכול לסדר לי את הראש ככה להגיד לי כמה גנבת? פה $1,000, פה $1,700. $800. אומר לו, תראה, אתה רוצה תיקון? אומר לו, כן. אומר, על כל $100 תפריש דולר. צדקה לכנסייה. עשה חשבון, אמר, מתוך 101, הגיע ל-$920. הוציא לו 100, 200, 300, 400, 600, 700, 800, 900, אמר לו, רבנו, אין לי, הקומר, אין לי פה את הזה, יש לי פה 1,000. אמר לו, אין דבר, לך תגנוב את ההפרש. כאילו, את העודף, לך תגנוב, אנחנו תשלים. לצערי, יש שם גם רבנים כאלה כמו כמרים. אתה בא אליהם, הוא בא עם אבונות, אומר לך מי שדרך, השם דיברך אותך, אמרו לך בהצלוח, תהיה בריא, תצליח. משאיר אותו כזה, כמו שהוא בא אליו, לא מתקן אותו, והעיקר שבסוף יש לו כמה עשרות, כמה מיליות מיליונים, בזמן של השכנים שאתה אין מה לאכול, הוא גם לא תיקן את מי שבא אליו. זה נהיינו כמרים, זה לא מנהיגים. זה אולי בנים של קדושים, אחים של קדושים, שמות מפוצצים. אבל הם כלום בחיים. הם מלאים בכסף, בקערות, בנקים פוצצים. בזמן שבארץ יש מיליונים של ילדים עניים. ולא רק שהוא אוסף כספים, הוא גם לא משנה את האנשים עם הצרות שאליו באים. סליחה על מה שאני אומר לכם, ירושלים. אבל נהיינו כמרים. מה ההבדל בין כומר לאחד כזה? אני אברך אותך, אתה ברוך תהיה. בא אליך בחור, הולך עם אישה, הולך, עושה לך פוגם. מחטיא את הרבים. ברוך תהיה, ברוך תהיה, ברוך, בוא נראה כמה הוא שם, מעלה גם את הסגנון ברכה, השם יברך אותך, כן, כן, כל המוסיפים, מוסיפים, לא. כומר, בישוף. לא, שחור לבן. אומרת התורה, ומי היה אברהם? במה נחשב מנהיג אברהם? אומרת התורה שהיה שובר עבודה זרה. מי זה אברהם? תחזור בתשובה. תחזור בתשובה, דע לך, יש בורא לעולם, יש דין ויש דיין. אבא, מה זה האייפונים האלה, אבא? מה זה האח הגדול, אבא? מה זה הישרדות, אבא? לוקח פטיש, טוח! אתה בעל חסד? מרת התורה, כן. ככה מתנהג מנהיג. מי הוא מנהיג? שאצלו יש שתי כיוונים, שתי צדדים, כמו מטבע, שמצד אחד מחבק, מצד שני גם יודע לתת סתירה. מי הוא אבא? אם אבא יגיד לבן שלו הכל מותר לך, הבן יכניס פן למקלחת, יתחשמל הילד. אם הכל האמא תתיר לילדה, היא בסוף תיראה כמו שהיום נראים הילדות במדינה. בגיל 7 היא חווה דברים שסבתא רבא שלי לא ידע ולא חלמה לחלום, שהיא תחווה מתישהו בחיים. מי זה מנהיג? אומרת התורה, מנהיג הוא אדם שיודע לעשות טוב. במה? בזה שמוציא ממך את הרע. ככתוב, סור מרע, עשה טוב. שמואל חיים שאני ואתה מכירים שנים, עוד מהצפון, אתה תושב חצור, אני לא יודע איך הגעת לירושלים כפרה. המגב הזה הביא אותך עם מגב לפה כפרה עליך. אבל כמה אומרת התורה שלנו, מה אומרת? אומרת הן. אין לבן אדם, אין לבן אדם טוב בטוב שלו. כך אומרת התורה. מה יעשה לך הטוב שלך? יטיב איתך. אבל אם רע יש בך, זה הכי גרוע לך. כמה מצוות יש יותר בתורה? לא תעשה או עשה? רמח ושסה. לא תעשה כנגד רמח.
שסה, תעשה כנגד רמח. למה יש יותר לא תעשה מתעשה? אומר הקודש קודשים, קודש הקודשים שלנו, הקודש קודשים הגאון מווילנה, אומר למה הקדוש ברוך הוא נתן מצוות יותר שלא תעשה מתעשה? כדי שתלמד שקודם כל לא תעשה. קודם כל אל תעשה רע. וכמה אנשים באים אליי סוחרי סמים, מלווים בריבית, עבריינים בבית סוהר, באים אליי אנשים, הולך עם אשת איש. אומר הרב, אני אקח 10,000, תעשה לי תיקון. אמרתי לו, מה אני מתקן? אני, תגיד לי. אומר לי הרב, כפרה עליך, יש לך ארגון של חסד, קח כסף, תיתן. אני אומר לו, כפרה, מה אתה מתעסק? נו, יש לי רנטות, קו של צ'קים, כפרה עליך. אני כל צ'ק שאני מקבל, אני אומר לבית צ'ק הזה, יהיה צ'ק מת. אני אומר, למה? הוא אומר, מת לא חוזר. כן, צדיקים, מבינים בצ'קים. כן, השתבח שם, הוא אומר לך, הוא מבין בגלגולים, בתחיית המתים, כל צ'ק הוא רואה אותו, כן, השתבח גלגול. אמרתי לו, צדיק, עיניים שלי, אני אוהב אותך. אתה תאכיל 4 משפחות עכשיו. 4 משפחות אתה תאכיל. אשריך, תקבל על זה שכר. אבל מה עם 400 ילדים שבגללך מכורים לסמים שהרסת אותם ואת ההורים שלהם? מה, לא נחשב לי, נחשב לך. על טוב תקבל טוב, אתה יודע על רע כמה רע תקבל? אתה הורס ילדים, אתה הורס הורים. אתה גורם לבן לראות את אבא שלו נרקומן, מסומם. אתה גורם לאבא לראות את הבן שלו מכור לג'וינטים, לגרס, אחר כך זה קוקאין. זה מתחילה לפתח חטאת רובץ, זה מתחיל בקטן. חור בחולצה לא נהיה ישר חור. יש לו איזה קץ קטן שאחר כך הוא לאט לאט נפתח, אתה גומר אותו. אומרת התורה, סור מרע עשה טוב. ואשרי השומע, סור מרע. אומרת התורה, אשריך שאתה בא לשיעורים לשמוע על מה, ממה לסור, ממה לזוז, ממה לעוף, מה לא לעשות. כי כל השומע סור מרע, ושמסיר הרע ממנו, גם אם אין ברצונו, טוב יעשה. אתה לא רוצה לעשות טוב, אל תעשה טוב, אומר השם, אל תעשה טוב. אל תעשה טוב, לא צריך את הטוב שלך. טוב אל תעשה, לא צריך, אל תעשה טוב. לא רוצה, אל תעשה טוב. אני רוצה דבר אחד, סור מרע. ברגע שלא תעשה רע, אוטומטית תעשה רק טוב. אבל מה זה שווה שאתה עושה טוב, אתה עושה רע? מה זה שווה? מה זה מנהיג? מה על חסד? אבל אם אני רואה עבודה זורה, אני שובר אותה גם אם זה אבא שלי. ואומרת התורה, במה זכה אברהם אבינו שהנהיג את ישראל? שלבסוף חזר תרח אביו בתשובה. שתי דורות עם ישראל, כולם חוזרים בתשובה. די, תעזוב את הילדים שלנו, אברהם. מה אתה רוצה מהילדים שלנו? עזוב אותם. די, מספיק, אברהם, די! האלוהים רוצה אתכם. אברהם, די, אתה מציג את הפנאט. מה, זה אסור, זה אסור. האלוהים רוצה אתכם. טוב, אברהם, שמע, איך? בוא אני אוכיח לכם, שב, בוא נרבוס, תאכל, תשתה, אבל תקבל בראש. איפה כבוד לאבא? יש כבוד לאבא, אומר. מה, אני אמרתי אין כבוד לאבא? מה זה כיבוד הורים לפני הכל? אבל אם אבא שלי יראה תוכניות, קליפים, סירחון, זה ייצר את הקדוש ברוך הוא גם ייצר אותה, אנחנו נשלם על זה בסוף. זה יבוא בסוף עלינו, זה בא בסוף על, זה בא בסוף על בינה. מה אתה חושב? סבא טועה לא רואה בנכדים? אבא רואה לא רואה באבא טועה לא רואה בילדים? איך חשבת? למה התחנן? יעקב אבינו לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מתחנן עליך, שיעור התמה הזה לא... בן קהת, בן יצהר, בן לוי, שהוא לא יזכיר אותי, זה שלא יזכיר אותי. למה אם הוא יגיד בן לוי וימשיך זה יהיה בן יעקב? אם הוא יזכיר אותי, למה התמה הזה יזכיר את השם שלי? יעקב התחנן, שזה התמה הזה לא יזכיר אותי. הזכיר 4 דורות, את יעקב לא הזכיר. מה אתה, אתה בא למטלאי בת קרנבו, אתה בא אליה בנידה, אומר לו הבן שלו, אבא חלס, אנחנו נשלם על זה, אל תראה את זה, אל תיגע בזה. אומר המדרש, לא היה מי שהטריח את הקדוש ברוך הוא יותר מטרח, אבי אברהם. לא היה. למה שמו טרח? אומר הרמה מפנו, למה נקרא תרח, תרח מלשון מטריח? כל היום מציק להשם, מבזה את השם,
מחרף את השם, מגנה את השם, מטריח את השם. אומר אברהם, אבינו, אבא, אתה מטריח את בורא עולם. אבא, אתה מציק לאבא שבשמיים, אנחנו נשלם על זה. אתה תראה מה אתה עושה, בסוף יוולד לישמעאל בגללך. בסוף לבן שלי יהיה נכד, קוראים לו עשיו בגללך. ואז שיבוא יעקב, יהיה לו צרה עם הבת שלו. כי אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה. אבות, מעשה אבות סימן לבנים. אברהם לא אמר לו, אבא, עזוב, שבר לו. מה זה שבר? אומרת הגמרא, כשאדם מזעזע אותך, אתה מתעורר. כשאדם מלטף אותך זה כיף. קחו כל אדם בא עכשיו לרופא, אומר לו, רופא, רופא, מה יש לי ככה וככה, תעשה לי טובה, הבן שלי, אני, אמרו שזה. אומר לו, בוא תראה לי את הבעיה, הוא רואה את הבעיה, רואה את הרגל, רואה, אומר לו, שמע, אני אגיד לך את האמת, יש פה מקרה קשה. מה המקרה? אומר לו, המקרה הוא ככה, אם יישאר עם הרגל, 3 חודשים יתגדל ויתקדש, שמר רבה. אבל אם נוריד לו את הרגל, או לפחות עד הברך, יכול לחיות עד 120. מה כל אחד יעשה? שישאר שלם 3 חודשים, או יישאר בלי הרגל עד 120? עד 120. אבל הרופא אז עכשיו מה עשה? אז יעזר אותנו. לא רציתי לשמוע את זה, רציתי לשמוע שאם הרגל הוא יישאר חי, נכון? אבל אי אפשר. כבר הרגל כבר עשתה שטויות, עשתה בעיות, כבר יש שם שריטות, אדם שם לא זורם, זה יכול להגיע אומר הקדוש ברוך הוא, אומר, אתה יודע, הרופא הזה עכשיו זה יזע, הוא הולך חותך רגל. מה עושה אבא של הילד שחתכו לו את הרגל? אומר לרופא תודה. מביא לו תעודה, תודה. פרחים, שוקולדים, מביא לו מתנות. איזה יופי, הוא מביא לו הכל, למה הוא מביא לו? אומר, בזכות הזעזוע והכאב, הבן שלי חי, ואני לא אסבול בלעדיו. זה היה אברהם אבינו, אבירן. הוא אמר, אני אזעזע, אני אשבור, אני אחתוך, אני אעשה, אני פנאט, אני קיצוני, אני רב עוד 10 בשרים, אני אשבור, אני אראה גוי לוקח את הבנות שלנו, אני אצא עליו, אני אראה, אני לא אשתוק! אומרת התורה, זה ככה מתנהג מנהיג. למה מי ששונא, ימשיך לשנוא. אבל מי שטיפה אוהב, יתעורר, כי זעזוע מעורר. זעזוע מעורר. כשאתה מזעזע בן אדם, הוא מתעורר. כולם יש לילדים של כולם אייפונים, סמסונג, גלקסי, מסכים, ילדה בת 7, הורה פרסומות, קליפים, הכל עירום, אין בגדים, זהו. אין יותר בגדים. הבגדים, מי שתתלבש לא יראו אותה. לא משנה כבר מה המילים שלה. המילים כבר לא מעניינות היום. זה כבר לא משנה מה תוכן של השיר. כבר אין קשר לשיר. אין קשר מה יגידו בשיר. הכל משנה איך נראה הקליפ. ואם בקליפ לא יהיה תוכן מיני, לא יהיה תוכן קיצוני, לא יהיה תוכן הרסני, לא יהיה תוכן שחותך, מי יצפה ויעשה לייק? אז כשאתה בא לאבא שיש לבנים שלו את המכשירים, לילדות שלו את המכשירים, ואתה בא ואתה נותן לו בראש, ואתה אומר לו, שמע, תתעורר, תראה מה הם רואים. אומר לך, איך אתה מדבר? אני מכיר אותך, אתה ילד טוב, אתה בחור טוב. מה יש לך? יש לך עמותה של חסד, זיכוי הרבים, הפצה, החזרה בתשובה. מה אתה צריך את זה? למה? תתעסק בתורה. מה, יש לך מה לדבר? יש לי 3 שיעורים פה. רק תורה. אבל מה זה עכשיו? אני אדבר איתכם תורה. דיבר איתכם עכשיו תורה. אבל לדבר איתכם תורה ולשאיר את התורה במקומה? לא, צריך לקחת את התורה לזמננו. איך אמר הקודש קודשים הבא שאול אמר? צריך לקחת את התורה ולהעביר אותה, להביא אותה לזמננו. שאם נדבר דברי תורה ונשאיר אותה שם ולא נביא אותה לכאן, אנחנו בחיים לא נחזור להיות מה שהם היו שם. על זה נאמר והשיב, מה עשה מרן הרב עובדיה? שיבי עומר פה נקרא על שמו. מה היה החלום של הרב מרן? להחזיר עטרה ליושנה. מה זה עטרה ליושנה? להחזיר את הדור של היום לכמו שהיינו פעם. אני שואל אנשים, תגיד לי, מה היית רוצה? את הנכדה שלך, כמו הנכדות שיש היום, או כמו הסבתות שלך? אמר לי, ברור, כמו הסבתות שלי. אמרתי, אז איפה תמצא אישה כמו סבתא שלך? אין. אמרתי, לא יש. בוא תראה במדרשיות של הבנות. בוא תראה ילדות צעירות בנות 19 כמו סבתות.
דברי תורה זה אין בעיה, אנחנו כל שיעור מתחילים עם תורה, לא מתחילים ישר. תורה! אבל תן חצי שיעור תורה, תן משהו, ואז תפרש את זה לדור, שתראה איך אנחנו נראים היום. איזה בושה, ילדים לא מכבדים הורים. הורים לא מחנכים ילדים. הורים מפחדים מהילדים. איזה דור הגענו? נער מתחצף לזקן. בחורה אומרת לבעלה זו, אני או אימא שלך. תחזרי לאימא שלך, תעשי טובה. מה זה? אני או אימא, אימא שתגידלה אותי. את יכולה מחר לגרש אותי. את יכולה מחר לא לאהוב אותי. אם אני אפצע, את יכולה להגיד לי מחר אתה כבר לא, אתה לא יכול, אין לך את הכוח, אני רוצה להמשיך, אני צעירה. אבל אימא שלי תטפל בי. אימא שלי תאהב אותי. אימא שלי, אם אני המכוער, נרקומן, איכס. היא תמיד תגיד לי חתיך שלי, צדיק שלי, אהוב שלי. את אומרת לי, אני או אימא שלי, איפה לא לגן? מרת התורה, מי הוא מנהיג? מנהיג הוא אדם מזעזע. אוי ואבוי, אם אנחנו נתעסק בטוב, טוב, טוב. חסד זה טוב, אבירן. אי אפשר בלי חסד. החזרה בתשובה זה חייב. לקרב אנשים חובה. הפצת יהדות חובה. אבל אם לא נזעזע, אנחנו נשאיר טוב וגם נשאיר את הרע. מרת התורה סור מרע, עשה טוב. קודם כל תזיז אותו מהרע. זה שעושה טוב, מניח תפילין, השתבח שמו. גם מניח תפילין לא נכון, מניח אותם פה על המצח. חושב זה סימן של הודים. פה הוא מניח, פה. פה, כן, פה. עכשיו הוא גם, שיהיה בריא, הוא לא רק מניח פה את התפילין, הוא גם... אתה עושה טוב אשריך. הלוואי שאתה עושה טוב. אבל קודם כל תעזוב את הרע. אברהם אבינו היה מנהיג אווירה. אברהם אבינו היה מנהיג. הכנסת תורחים, ביקור חולים. יש כמו אברהם אבינו. אב האומה היהודית. אברהם מעבר וכל העולם מעבר השני. בודד, יחיד, אף אחד לא רוצה לשמוע עליו. כולם רודפים אותו. מציע עצות טובות לא שומעים. בסוף לאן מגיעים? למעשה סדום. בנות משקות אבא. אומר אברהם, אבל למה לא הגעת? איך הגעת לזה? אתה יודע, אתה לא הקשבת. ניסיתי לזעזע אותך. אבל אתה תקבל את הזעזוע מן השמיים, אתה תתעורר. ועל את האמת אמרתי לך. אם היית מקשיב לי, לא, לא, איך הגעת לזה? לא הקשבת. אבל תזעזע. תזעזע. זה מנהיג אומר את התורה. מה, לא אכפת לך שהילדים האלה נראים איך שהם נראים? לא אכפת לך מה הם רואים? אתה יודע, היה לי אבא אמר, תודה רבה שאמרת לי, כמה הודו לי, אמרו לי, תודה רבה שאהבת אותנו. תודה רבה. לוקח את הטלפונים לילדים, מוציא את המסך, תראה כמה, אתאיסטים. אתאיסטים הוציאו מסכים לילדים מהבית. מוסלמים, מוסלמים, אומרים לי, תודה רבה, אתה יודע, אבירה. אחד הדברים הכי כואבים ששמעתי בתקופה האחרונה היה לפני חודש באוספיה, אצל הדרוזים. אני לפני שחזרתי, בתשובה, שהם יחזירו אותי בתשובה, בתוך כל שער הקהל פה בעם ישראל אמן. אני מגיל 21, עד לפני 5 שנים, בעודי הייתי קבלן ובהתחלה עוד של חזרה בתשובה, היה לי רק BMW. איזה 12 שנה בערך היה לי רק BMW. 6 רכבים שונים, האחרון היה X5, רק BMW. ובכל ה-BMW שלי הייתי מטפל אצל רמי מוסך נטלי באוספיה. דרוזי נוצרי. ואני לפני חודש לקחתי את הילדים שלי, את כל המשפחה, לקחתי לצפון, חזרתי מהצפון, לקחתי אותם ליערות הכרמל, להראות להם את השריפה שהייתה ולחזק אותם באמונה. למה הייתה, איך הייתה, כל חשבונות שמיים, אבל אמרתי להם, תקשיבו, ילדים אהובים שלי. פה היה אליהו הנביא, פה היה את האש והשריפה, עוד לפני 2000 שנה. ושתדעו שהשריפה של יערות הכרמל הייתה בחנוכה. ובחנוכה כמה נרות מדליקים בסך הכל? אמר לי ליאור הגדול, אבא, 44. אתה יודע כמה נשרפו מהשריפה הזאת? 44. בחנוכה. ואתה יודע שבזו תקופה של גשם ולא הייתה טיפה. ואיך שכבר הכל נרגע, שהקדוש ברוך הוא את הסיבה של הסיבה הביא את הסיבה,
אין דבר בעולם בלי סיבה. פתאום במבול של גשם. חיזקתי אותם באמונה, לפי תורתנו הקדושה. הכל מן השמיים. אבל רגע לפני שהייתי בערבות הכרמל, פגשתי חבר שלא פגשתי 5 שנים, היינו חברים מאוד טובים. רמי מאוספיה, דרוזי נוצרי. נכנסתי אליו, הוא ככה ראה אותי, הופתע, נשיקות, חיבוקים. אמר לי את המשפט, ארי, אורי הכי קשה שמעתי בחיים שלי. המשפט שהכי פגע בי, והוא אמר לי, אני מקווה, רונן, שלא תיפגע. באלוהים, לא תיפגע רונן. אמרתי לו, באלוהים, לא ייפגע. הוא אומר לי, היום אתה דתי, אתה יעני רע וזה, לא רוצה תיפגע. וואללה, לא תיפגע. אמרתי לו, וואללה, אינשאללה, לא ייפגע, תגיד. הוא אומר, תדע לך, לפני הרבה זמן, אני היה לי שקט, נחת, כבוד להיות חבר וללמוד מיהודים. אומר, אבל היום אני הכי מפחד של הילדות שלי, יהיו ילדות וילדים חברים יהודים. דרך התביישתי. אומר, פעם למדנו ממכם מוסר, ערכים, כבוד. היום ילדים שלי, אם יהיו ילדים שלכם, הם יאבדו את כל הכבוד והמוסר והערכים. איך כאב לי אבירן. אתה יודע, הבנים שלי נפלו למטה. אומר לי, וואללה, רונן, לא רציתי לפגוע בך. אבל אתה יודע שזה נכון. פעם מוסלמי היה לומד מיהודי. היום מוסלמי, נוצרי, מפחד להיות קרוב ליהודי. כי אתם הגעתם למקום כל כך נמוך, שאם הילדים שלנו היו קרובים אליכם, הלכו הילדים שלנו עבודים. מוסלמים, נוצרים, מבינים מה שאנחנו לא מבינים. הם זוכרים את מה שאנחנו שכחנו, שחשוב בחיים. למה? אל הקדוש ברוך הוא, אני רוצה מנהיגים. אני מחפש מנהיגים. אני מחפש מישהו שיזעזע. אני רוצה שתהיה טוב. תכין שיעורי תורה. תתמוך בתורה. תעזור לקיים, תראו, בן פורת יוסף. בן פורת יוסף, כל יביע עומר פה בהר גילו. כל יביע עומר פה ישתבח שמו, אין מקום לזוז. על אחת כמה וכמה שאתם דתיים. אם יראו אתכם שוטרים, איזה מכות קבלו. באמת, חבל, כאילו, מקווה שלא יגיעו לכאן, אה? שהם ישמור את השוטרים שלנו. מה? אני תמיד אמרתי, אני אמרתי באיזה פעם, לא, השם ישמור את השוטרים, חס שלום, אני לא. אבל אני אמרתי פעם משהו ממש יפה. חבל שלא. תבואו לפה עם דגלים שחורים. מי יבוא לפה שוטרים, תעשו... עם דגלים. מפגינים מותר 10,000, 20,000. שיעור תורה אי אפשר, 50, 100, 200 אי אפשר. כן, היום שחורים יותר טובים מחרדים. עם הדגלים השחורים. עם הלבבות השחורים. מנהיגים אומר, אני רוצה מנהיגים אומר השם. אני רוצה מנהיגים. אני בשיעורים הרבה הולך לדבר על פנחס, על דוד, על משה. האנשים הכי טובים, הכי ענוותנים. משה היה ענב, שבר לוחות. דוד היה קודש קודשים. נתן מכה לגוליית, פירק אותו. פנחס בן יאיר, זמרי היה, לא מהשבט שלו, אבל זמרי היה ראש השבט. וראש השבט אומר, האם משה יכול ללכת עם ציפורה? אני לא יכול ללכת עם כוסבי בצור. יש שם דיון בחז"ל, בגמרא בסנהדרין, מביאה שם, למה דווקא כוסבי בצור? כי היא הייתה בת של מלך מדיין, והוא רצה להראות לכל העם, אם אני הולך עם הגדולה ביותר, גם אתם יכולים להתבולל. ופנחס היה קודש קודשים. פנחס היה אוהב ואהוב על הבריות. וזכה, אומרת התורה, להיות מנהיג, שם את זמרי על חנית, אמר לו, פה לא מתבוללים. מה קרה לכל העם? אומרים חז"ל, התקדשו וחזרו בתשובה. פנחס כזה בחור טוב, דוקר בחנית, קיבל כהונת עולם. משה רבנו, תדבר עליו בעריכות. אתה ענב! אומרת התורה, הקדושה כותבת התורה, לא הייתה ענבה כמשה. לא היה ענב כמשה. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על האדמה. לא קעתה עינו ולא נס לכו. היה רואה אותו ראייה מגיל 0 עד 120. ולא היה מבחן. ענב! הכל בענבה, הכל בענבה,
הכל בענבה. ענב. עד איפה ענבה? אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לו תורה, נקראת תורת משה. זאת התורה, לך נתתי אותה. משה רואה עגל, זורק את לוחות הברית. ענב עושה דברים כאלה? ענב לוקח ספר תורה וזורק למישהו על הראש שלו? זה ענבה? ועוד איזה ספר תורה? תורת משה! אתה כתוב בה! מי אמר שאין תנו פעם תורה? איך אתה מעז? איך אתה מעז? תורה אחת הבאתי, זהו, אין יותר, אין נתקים. איך אתה מעז לזרוק אותה על העגל? לא הבנתי, משה. ושתיים, מה, אתה כזה משוגע? איפה טיפת כבוד? אם אני אתן תורה ליהושע, היא תהיה תורת יהושע, לא תהיה תורת משה, לא תיזכר. אומר משה לקדוש ברוך הוא, מה, אני על שמי דואג אבא? אני לשם שלי דואג אבא? אני לשם שלך דואג. הם יעשו עגל ואני אשתוק? לא היה לי כלום בידיים. מה שהיה לי, ניפצתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מנהיג. אתה מם, אתה משה. אתה יהוד, עשרת הדברות שיברת. ואתה נוהג נכון, אתה שלי. פנחס רואה שהדור שאתה לא הולך להתבולל, לאבד את הכל. איך אומרים חז"ל? מה שלא הצליח בלעם עם בלעק, רצה להצליח זמרי בן צלו. גמרא של מביא הסנהדרין חמישה שמות היה לזמרי, זמרי, בן צלו וכדומה. פנחס ראה את זה, כולם שתקו, העם התחיל להתבולל. התחיל להביא מדיינים, התחיל להביא ממואב, מדיינים, התחיל להביא, התחיל להתבולל, התחיל להתבולל. זהו, יאללה, להביא גויות. להביא גויה זה שואה רוחנית. לא צריך את היטלר. כך כמה דורות של גבר הולך עם אישה גויה. בסוף כולם יצאו, כולם יצאו פה. גליקרויות וניקוסים. מייקל, שון, שון שון, בונבוני. לא צריך היטלר. אתה לא רוצה יהודים. למה לך להסתבך, מלחמת עולם? למה לך להיחשב צורר? למה לך? שלח להם בנות, שלח להם, שלח להם ארומות עם צדפות, לא לבושות, שלח להם. שלח להם כל מיני, גורילות, עם נזם, נזם זהב באב חזיר, שלח להם את התמאים, לא צריך היטלר, צריך גויים. צריך גויים מסריחים, כדי לאבד את היהודים. פנחס אדם טוב, רגיש. סופג הכל, אוהב את כולם, אהוב על כולם. איך אתה יכול? איך אתה יכול? אתה קודש קודשים, פנחס. מעשה פנחס. מעשה שלא יזכר לעולם, אומר הקדוש ברוך הוא. נכון, אתה פנחס. אומרת הגמרא, למה פנחס נקרא פנחס? היה פיו מתוק. היה רחוק מהנון שערי תומה, קדושה. היה חס על ישראל. במה הוא חס? שדקר בחנית את זמרי בן צלו. והוכיח לעם, פה לא היו טעויות. פה אין התבוללויות. וכל העם, מה קרה לו מהזעזוע? כולם התקדשו וחזרו בתשובה. זה מנהיג. זה מנהיג, אומרת התורה. אתה רוצה לדעת מה זה מנהיגות? משה רבנו. דוד המלך, איזה סבל הוא עובר, איזה מילים, הבן שלו רודף אחריו, איך אומרת הגמרא? דוד יושב בכיסא אחד על שולחן אחד, ופירורים לו, פירורים היה אוכל, שאריות, וכל אחיו אוכלים בכיסא ושולחן יחד, וכל טוב העולם מונחים להם, סטייקים, אנטריקוטים, ארבעה מנות, פיצוחים, ותיכים, קינוחים, דוד אוכל שאריות, לבד, ממזר אמרו לו. אמר דוד, אני לא בוכה, מזמור, אבא, תודה, תודה אבא. דוד ינואף, הולך עם אשת איש, שיגידו תודה. דוד ינוכל, סנוכל אתה, תראה הכי קרובים אליך אומרים לך, גם מי שלא מיישר בטחתי בו, אוכל לך מי יגדיל עליי, כן, לא משנה. לא, דוד, אבל תראה, הכי טוב אלה, הכי טוב אלה, חברי וידידי ומיועדי ונשמה תאורה שלי, אין עליו, אני מטורף עליו. אין, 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 הכי טוב אלה זה אח, הכי טוב אלה. אח שלי זה הכי טוב אלה. ויום אחד שומע,
הר אדם שרירי עם קוביות שמזמין רק בנות. אז הוא אומר, מי יכול עליי? מי מסוגל עליי? מיליון חייל, אומרת התורה, מיליון חייל. אבירן, מיליון חייל. שמואל, מיליון, לא... אתה יודע מה זה מיליון חייל? כמה חיילים מספר גם ישראל כפר עליך? אתה מגבניק אתה. אתה מגב, לא סתם מגב, אתה הופך אותם לשמרטוטים אתה עם המגב שלך. כמה חיילים יש בצבא גרש, הם יחזיר את כל החיילים שלנו בעזרת השם הביתה לשלום, אמן. אין כמו החיילים שלנו, אני אשתבח שמו, אני אוהב את החיילים שלנו. פעם בונים את אוהב את החיילים, למה אתם לא? אמרתי לו, אני אוהב חיילים. ואני אשכח מה יש בצבא, אמר לי, מה יש בצבא? אמרתי, תראה את הרמטכ"לים. אמר לי, מה יש להם? אמרתי, שותפים שלו המחבלים. אתה תאמין? הראשים זה הבעיה, לא החיילים שלנו, מסכנים. חיילים שלנו קודש קודשים. היום אתה רואה את כל ראשי צהל, שותפים של המחבלים בכנסת. הם כבר לא גוש שמאל. מה זה גוש שמאל, הגוש הזה? זה לא סתם נקרא גוש שמאל. זה גוש אמיתי של שמאל עם ערבים, אתה מבין? תראה מי יושב עם ערבים, עם מי יושב עם מחבלים, רמטכ"לים. איזה בושה, איזה בושה. אתה יודע מה זה? להנהיג, אתה יודע מה זה? חיילים, קודש קודשים זה חיילים. לא מדבר לך על 100-150, מיליון חייל. מיליון חייל, אבירן. מיליון חייל, רבי אהרון. מיליון חייל. אתה יודע מה זה מיליון חייל? ואומרת הגמרא, גוליית מגדף ומחרף את השם. אומר, בוא אם אתה קם, בוא אם אתה... בוא תהיה גבר, תרד אליי. בוא תריב איתי. מי אתה? איזה אלוהים? מי? איזה גידופים, איזה חירופים. יש איזה אחד, הוא אוקראיני. אוקראיני. ספק יהודי. אמר, אני אדאג שלא יישאר פה יהודי אחד עם הלכה אחת, מקיים הלכה. פה לא תהיה הלכה. אני אדאג שפה לא תהיה הלכה. פה חרדי אחד לא יישאר. כך הוא אמר, האוקראיני. פה לא יישאר חרדי אחד. אומר לו. אומר לו שם, אומר לו, אורן חזן, איזה מתוק, אורן מתוק, מי שמכיר אותו אישית, מי שמכיר, דעו לכם, אתם אל תראו מה אומרים בתקשורת, תקשורת זה, מעללים את השחור, עושים לבן את הלבן שחור, את הטוב, רע, את הרע, טוב, דעו לכם, אורן חזן יש לו לב טוב, יש לו לב יהודי, אורן הוא נשמה טובה. אורן אומר לו, איך אתה מדבר, אתה יהודי בכלל? אומר לו, אני יהודי, כן, ולא ישאר פה קריתי לך, פה לא יהיה מדינת הלכה. פול פויוח, סבקה, בתרגום כלב, לא משנה. מי רואה אותם? מי סופר אותם? תגיד לי. אתה יודע, הדם שלי עובר בו, אני בימים האחרונים מגלה כמה, אני אשתבח שם עולד. אני עוצר את עצמי, אשתבח שם. לא, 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 חס שלום, לא חנית ולא לשבור ספר תורה על הראש של מישהו. לא, אומר בדור הזה ברון, אל תביא חנית. אל תשבור ספר תורה. אל תיקח גם רוגת כבד כוון לראש של גוליית, לא. אני גם לא מבקש ממך, כן, שתהיה כמו אברהם, תשבור טלפונים לאנשים. אני רק מבקש לך שתעדכן אותם, תעיר אותם, תזעזע אותם, מה רע בחיים, כדי שיעשו רע מרע ויעשו טוב. לעולמי עולמי. מה עשה דוד? שאלה איפה אתם מסתכלים כפר עליכם, קבלה, פשט, אנחנו, אני, איפה, אני מבין מהקבלה, אבל אני לא יודע מה אני מדבר, כן, אני אביא לכם את הפשט, לפחות פה אני עוד טיפה נוגע. את התורה הקדושה לקח דוד, אבן קטנה, גומי, רוגת כה, עשה לו ככה, לפי הקבלה הזה, כיוון עליו כמה שמות, קודש, ניפץ לו את המוח. אומרת התורה, נפל גוליית, נפל גוליית כמו פרי רקוב מן העץ. ראיתם פעם פרי נופל רקוב מן העץ? נושר כזה בשנייה, צ'ק! אומרת התורה, מיליון חייל, סוסים! קרביצים! כל אחד ישתבח שמו, קודש קודשים! אתה זוכר שם של חייל, אומר השם? אתה שמעת פעם איך קראו לאחד החיילים מתוך מיליון? אתה זוכר? אתה לא זוכר. אתה זוכר, רבי רשמה? לא. ארי, אתה זוכר? לא. מי פה זוכר? יש שם של חייל? לא. שם של מי מוזכר? דוד מלך ישראל חי וקיים. למה הוא חי וקיים?
כי הוא היה מנהיג. הוא לא נתן, אה? למלך אל חי וקיים, להתבזות. אמר השם דוד, אתה עם כל הביטחון והאמונה, עם כל זה שסבלת מה שאסור לך, וגידפו אותך, ושתקת, בשביל לא שתקת, מהיום אתה חי וקיים. זה מנהיג. אתה רוצה לדעת מה זה מנהיגות? תהיה טוב. יגידו עליך מה שיגידו, מה אני אעשה? אמרו, הוא היה שם? לא. הוא ראה? לא. מה שיגיד? אבל אתה איש טוב, למה לך את זה? אתה צודק, למה לי את זה? אתה צודק, בגדול אתה צודק, למה לי את זה? בוא תהיה כמו כולם, שותקים, תראה איזה יופי, אוספים תרומות, התרמות. השתבח שמה אכפת לך, תעמוד, תברך, תעשה קערה של... תביא 20,000 על הבוקר, שים בקערה, יוסיפו עוד 20. מה הם יחשבו? שכבר כמה שמו עד שהגיעו. למה זה לא אכפת לך? לא, אומר השם, לא, אומר השם, לא. את אלה לא זוכרים, בירן. תהיה כמו המנהיגים, אל תהיה כומר. תזעזע. מה זה אני מה להפסיד? תגיד, אין לי מה להפסיד. מה זה אין לי מה להפסיד? ככה תהיה, אין לי מה להפסיד. יש לי להפסיד רק את השם. אם אני לא אגיד את האמת ויזעזע, אני אפסיד את אהבת השם. משה זעזע. צ'ק! שבר. עם ישראל חזר בתשובה. אברהם זעזע, שבר! עם ישראל חזר בתשובה. פנחס, צ'ק! זעזע. עם ישראל כדי חזר בתשובה. דוד, זעזע! עם ישראל חזר בתשובה. אתה רוצה להחזיר אותם? זעזע, זה מנהיג. שהוא אומר, לא משנה לנגע מענה, לא משנה. אני הגעתי ל-120, אבל לא קעת עינו ולא נס לכו. אל תגיד, אתה מיושן, זה לפני 70 שנה, משה. זו אותה תורה, זו אותן תוצאות. אותן תוצאות. ירושלים, קהל קדוש. את השיעור הזה נמשיך. את השיעור הזה גם נאריך בעזרת השם מקומות אחרים. את השיעור הזה בעזרת השם נדרוש בעוד מקומות, נרחיב אותו. אבל אני רציתי פה פשוט להעביר לכם מהתורה הקדושה שלנו. מה זה מנהיגות? למי צריך להידמות? כמו מי צריך להיות? אומרת התורה, תמיד תדע, תהיה כמו המטבעות, כמו השטרות, כמו בריאת העולם, שמיים וארץ, שמאל ימין, למעלה למטה, אחורה, קדימה, תמיד תהיה שתיים. הצד החזק תמיד יהיה אצלך, שמאל דוחה, ימין מקרבת. אל תשכח שאתה מקרב גם לתת סתירה. ואם אתה רוצה לדעת עם מה להתחיל, סור מרע. אחר כך עשה טוב. משה היה קודם כל מסיר אותה מן הרע. זה היה משה. תוסיף ל-300. אה? תוסיף למשה רבנו. כמה זה גימטריה משה? 345? כמה מצוות לא תעשה יש? כמה זה בגימטריה? משה 345, הבנו. כמה זה שסע? כמה זה שסע? 365. מה ההבדל בין שסע למשה? 20. מה זה 20? מי יודע להגיד לי מה זה 20? מה זה 20? מה ההבדל ב-20? אה? כמה פעמים קיבלנו עשרת דיברות התורה? כמה פעמים קיבלנו? בזכות שהיה משה מנהיג אמיתי ושבר את הלוחות, קיבל אותם פעם שנייה. כך עוד 10. זה משה. אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתה נקרא משה? כי אתה לא כמוהם. אתה ההפך מהם, רק אתה לא אלוהים, אתה בן אדם. אז אני אקרא בשם שלך כמו בשם שלי. קח את השם שלי, השם, תהפוך אותו, משה. אתה מנהיג, אתה שלי, אתה לא פחדת מהם, מה יגידו? פנאט, קיצוני, לא פחדת, היה לך אומץ.
אומר, בורא עולם, אתה שלי. התפקיד שלכם אחרי השיעור הזה, זה ראיתם דברים רעים? תתקנו אנשים. שלח לו סרטון, נגיד לך, לא, אני לא שומע אותו, הוא פנאט, עזוב, הוא פנאט, הוא פנאט, בסדר, תשמע, אחר כך, שמע אחר כך נגיד שהוא פנאט. דע לך, מה שהשמעת לו, הוא לא ישכח. יום אחד זה ייפול אצלו בבית, יהיה לו במשפחה, יקרה לו אצלו, על גופו, על נפשו, על בשרו, כי מי שהולך עקום מהשם, ולא בדרך השם, איך אומר חידה הקדוש, 32 דרכים, יש לגיהנם, רק אחת לגן עדן. הוא יחזור. אבל תשמיע לו! תזעזע אותו! יגיד, עזוב, עולם פתוח, זה הגוף שלה, שאתה עושה איתו מה שהיא רוצה. זה אין בעיה, צודק! היא כבר ילדה גדולה שתחליט בעצמה מה לעשות עם גופה. אתם לא צריכים להגיד מה לעשות, זה לא הגוף שלכם, אתה צודק! קשר עליי עוד כמה שנים שעמדו 30 בתור לילד. קשר עליי. קשר, קשר עליי, קשר עליי. יש שומר בפורום, בבאר שבע, זה מועדון, יש בו אלפים. יש שומר שם בפורום בין 63. הוא אומר, כל יום יש פה מכות, סמים, הטרדות, אונסים, אלימות, מה שאתה לא רוצה. התורה מה אומרת? לא צריך את השומר, שהשם ישמור אותו. צריך תורה שאומרת לך שזה המקום הכי נורא, לא שולחים לשם ילדים. מתי מתעוררים? אחרי שהבן חוזר הביתה, בעצם לא חוזר, הוא נאשם באונס. אז מזדעזעים, לאן הגענו? איך הגענו? שהבת שלך גמורה. אני ביום ראשון הייתי ברית מילה ב8:30. באחד הייתי בבית ספר של בנות יעקב, של הרב קניבסקי באור יהודה. בשתיים היה לי רעיון בעיתון ישראל היום, מחר יוצא הרעיון שלי במוסף שבת של ישראל היום. 4:30 הייתי בבאר שבע, 6:30 הייתי באשקלון, 8 הייתי בראש העין, 10:30 הייתי בכפר סבא. אבל בין לבין מה שאתם שומעים, בשעה 11 בפתח תקווה ישבתי עם ילדה שאנסו אותה שתי גברים במועדון. אבא שלה בוכה. בכיתי איתו. אתה יודע מה אמרתי לו? מצווה גוררת מצווה. עבירה גוררת עבירה. אם היא הייתה הולכת לקברי צדיקים, היא הייתה עושה גם צדקה, וגם הייתה קוראת תהילים, הייתה חוזרת הביתה. ושהולכים למועדונים עושים עבירה, שם גם שותים זו עוד עבירה. מתמסטלים. זאת עבירה. ואז מגיעים למעשים מגונים, שזה התוצאה של כל העבירה של עבירה. אבל התורה לא יפה אצלכם. התורה זה כלום בשבילכם. זה ספר היסטורי. ואז תראו לאן אתם מגיעים. אני בוכה איתם בסוף. אני בוכה איתם כי זה עם שלי. אז אומרים, די, למה אתה צריך את זה? למה אתה מביא? אני לא מביא, לא מביא שונאים. מי שאוהב את התורה יאהב אותה. ומי ששונא אותה ימשיך לשנוא אותה. רק כשאתה מזעזע, יש לזה יתרון אחד. אז אף שיורדים עליך וצוחקים עליך, גם צחקו על אבותינו. אבל יש לזה יתרון אחד. מי שעדיין הלב שלו שייך לתורה, וזעזעת אותו, הוא יתעורר ויחזור אליה. מי ששונא אותך, פסחים. הוא ישנא אותך. מי שאוהב את התורה, וקצת יתרחק ממנה, אם תזעזע אותו, זכית שהוא יחזור אליה. אז הם כללים אותך, מבזים, לא זמן, שטויות. תהיה מנהיג. אתם אחרי השיעור, בן פורת יוסף, תראו איזה יופי אתם נראים, שתבח שם עולד. תדאגו שאחרים יראו כמוכם, יראו טוב, יתנהגו טוב, יעשו טוב. איך? תסירו אותם מרע. תסירו אותם מרע. זה השיעור שלנו, סור מרע ועשה טוב. להיות מנהיג. איזה כיף היה לי פה, היה לי נחת בשיעור. היה לי נחת בשיעור, שתבח שם עולד, איזה מקום. אני רוצה לדעת לגבי של המקום. אני רוצה להודות לאוויר, אני כפר עליו שהזמין אותנו פה למקום. אני רוצה להודות לילדים האהובים שלי שיושבים ביחד, ארי ואורי. אני רוצה להודות פה לאנשים שאני אוהב אותם, שלא ראיתם הרבה זמן. שמואל האהוב שלי. שמואל בן, אין, אנשים מיוחדים, השתבח שם מולד, רבי אהרון. לב של ילד הזה, ילד אהוב. קהל קדוש, ירושלים. אר גילו, שתמיד ניפגש בשיעורי תורה. שתמיד ניפגש בלהגדיל את שם השם. שנזכה להיות כמו מרן הרב עובדיה, שלצערי לא ידענו כמה גדול וכמה ענק הוא עד שלא נכנסנו לתוך וחפרנו מי האיש, מי האדם.
ושנזכה לקיים ולהחזיר עטרה ליושנה, ושלעולם לא נפחד להגיד את מה שאמר הקדוש ברוך הוא. וזו בקשה אחת של השם, להגיד דברי אלוקים חיים. כי מי שאומר את הדברים שכתובים ולא מתבייש בהם, חיים, זכה בחיים. הם לא מתביישים להגיד, אנחנו נתבייש. הם לא מתביישים לעשות רע, אנחנו נתבייש לעשות טוב. הזמין אותי איזה מישהו לאיזה שיחה אתמול. אמרתי לו, בוא נדבר בטלפון. אז הוא אומר לי, תשמע, אני אחד שמאמין, אבל ככה וככה וככה. אמרתי לו, תן לי לדבר. תן לי קודם כל להגיד. שמע אותי. אמרתי לו, תראה, התכנים שאתה מוציא החוצה, הם תכנים הרסניים, לא חינוכיים, מיניים, חשופים, חצופים, גועליים, דורסים דור שלם, תרבות של אנשים, אין בהם מוסר, בטח לא ערכים, בטח לא נראים כמו הסבות והסבים והסבתות. תראה כמה רע אתה עושה בקליפ אחד, אמרתי לו. מבין, לא מבין, זו התוצאות. אמרתי לו, עכשיו, קח אותי, רונן שאולו, אני לא החכם גדול, אבל קח אותי, וקח את המילים של השיעורים שלי, קח את התכנים של השיעורים שלי, שהתכנים שלי זה לעשות מרע ולעשות טוב, מידות טובות, לא להיות כעסן, לכבד את האישה, תכבדי את בעלך, שלום בית, חינוך הילדים, כיבוד הורים, אבא ואמא שותפים של אלוקים, אין כמו אמא, אין כמו אבא, כבוד לזקנים, ישרות, לא לגזול, לא להיות לא מוערכת, תהי מכובדת, תצטני, תתלבשי. אתה מלמד אותם להיות כמו הדור שנהיה היום, כמו אמריקאים הגויים. אני מלמד אותם להיות כמו הסבתות. אתה מבין שסבתא הייתה צנועה קדושה, בלי פסיכולוגים, פסיכיאטרים, בלי פסיכופטים, בלי כדורים. אנחנו דור של כדורים ופסיכופטים אחד גדולים. עכשיו תגיד לי, מה אני מראה לאנשים? מה אתה מראה לאנשים? לי יש ביקורת עליך, והיא ביקורת הוגנת, טבעית, מוצדקת והרסנית. עכשיו תגיד לי, מה אתה יכול להגיד עליי? לא, אתה קיצוני. אתה גזען. במה? אתה גזען. אתה נכון, אני כל בוקר קם בגאווה. אני כל בוקר אומר לעצמי, ברוך שלא עשני גוי, ומדמיין את כל המתונפים, כולל אובמה וביידן. כן. אתה רואה, למה אתה לא מזכיר גם את טראמפ? אמרתי לו, כי טראמפ הוא הביא אותי, מי הטראמפ? טראמפ הוא הביא אותי, תראה מה אתה, תראה איך אתה נפגע. תראה איך אתה מתלהב שביידן הולך לזכות. תראה כמה אתה שונא יהדות. אתה מתלהב שביידן יזכה והוא שונא יהודים. ואתה צוחק שטראמפ הפסיד וטראמפ אוהב יהודים. אתה מבין כמה הפרופיל שלך גבוע? טוב, טוב, אין לי מי לדבר. אמרתי, ברור. קוש, קוש, סלמת. צ'או, צ'או, דסבידניה. תהיה מנהיג. הלוואי נהיה מנהיגים. איזה מנהיגים? מי אנחנו? איזה, איפה מנהיגים? איזה מנהיגים? אנחנו... איזה מנהיגים? איזה מנהיגים? בקושי נוהגים באוטו, איזה מנהיגים? איזה מנהיגים? אבל הלוואי נזכה. כל דור ודור שמתי, אומר הקדוש ברוך הוא, אנשים שיעזו. תראו הרב מזרחי, הרב אמרמי, אנשים מעזים, אומרים. פעם מישהו בא אמר לי, מה אתה נשמע אנטי ציוני, אתה אנטי... אמרתי, אני אנטי ציוני? אתה בכלל יודע מה זה ציונות? לא, אתה אנטי ציוני, איך אתה אומר ככה? אמרתי, תגיד לי, מי הרב שלך? אמר לי, הרב שלי זה הרב אייל. לא תקשיב, על מה הייתי שאלת הרב אייל מי היה איזה בבן גוריון? אתה עוד נשק לי את הרגליים. מה לא שאלת הרב אברה? היה שבוע אחרי זה בשיעור שהייתי בירושלים. פה אנחנו נמצאים בהר גילה? הייתי בהר חומה. הוא בא, אמר לי, הלאה רב רונן, סליחה. אמרתי לו, לא, מה אומר שאמרתי את הדעה של הרב אייל? הזדעזעתי. שמע, אני צריך לעשות תשובה, מה ככה? אמרתי לו, ברוך השם שיש תרבונים כאלה, השתבח שם הולד, שיודעים לזעזע את הקהל. השתבח שם הולד. זכינו. יש מנהיגים טובים בדור. צריך להקשיב להם. לא קשמו, אתה טוב, השם אוהב אותך. אין עלייך בעולם. תתרמי, תתרמי. תקני בקבוק של ערק, 18 תשעים של 100 שקל, והערק יש. זכות הערק תגן עלייך. תגידי, מה, אתה טמבל? היא תהיה כמו עיילה, מער להער, מקפצת. איזה עיילה ערק?
הוא מביא איתו 20 בקבוקי יין, אומר לך, אני ישבתי על זה סנדק. בגלל זה זה כזה מסריח. מה קרה לך שאתה זה? מה זה זה? אם ישבת על זה הלך הערק, הוא... קודם כל הוא יין נסח, שתיים בטח עם חיכמיץ. הרסו אותנו. הבאתי לך קמיע, הוא אומר. מה הקמיע? אל תשאל שאלות, תנעד אותו על הצוואר, תנעד. מה, תודה רבנו, זה לא הרבה, זה 100 שקל, 12 תשלומים. אתה פותח את הקמיע, אתה... אתה רואה דף שכתוב עליו, ברוך תהיה, תודה על התרומה. איזה קמיע. כומר. חס אליו בן אדם, עבריין. והוא מי שברך שכל אשר תעשה תצליח. תצליח. כמה הוא שחקה? תצליח. זה סוחר סמי. אחר כך אתה רואה שיש לו מיליונים בבנקים. איך לא יהיו לו? כומר. תצליח. רינה מצליח. זה הדור, אביר הנחיים שלי. זה הדור. לפחות אנחנו נהיה נורמלים, משתבח חבורים. ירושלים! משתבח שמו, דונלד זכה לעשות הבירה, בירת ישראל, הבירה, הבירה. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת רבקה בת זריפה ומתת בן גול, ולמזמיני השיעור לרפואת לאה בת רחל, סומת גנית בית שולמית, אל תלכו, אני צריך אתכם, יש לי משהו רגע לתת לכם רגע, רפאל בן מרים, לחזרה בתשובה של מרדכי, הראל בן אסתר, אסתר בת שולמית, להצלחה של איתן בן תקווה, יעקב חי בן רחלי, לירן בן נעמי, זיווג אגון, ולהצלחת קהילת יביע עומר פה, ולהצלחת כל אלה שתומכים ומסייעים לארגון שלי, והזמינו את השיעור הזה כאן, שדאגו להביא אותנו לכאן לירושלים הקדושה. קהל קדוש, הגיע לנו משהו שחיכינו לו הרבה זמן, הגיע לנו USB, עם כל שיעורי התקופה של הקורונה של החצי שנה, עם כל השיעורים המלאים ותקצירים ודברים מתוקים, כמו שכולם מכירים אותי, אני עושה לא ראות קבע, לא חתמות, לא מחירות, לא שום דבר. אני, אחרי מהדורה מוגבלת שהגיעה של 70 כאלה, ראינו שזה לא נשאר כלום, אנשים באמת נתנו מכל ליבה מה שנתנו, אז החליט שלום דגני לעשות מעשה, וברוך השם, משפחת פרץ, שהם במקור ירושלמים, ליאור ויוסי, שהשתבח שם עולד, זכינו שנתנו את הדבר הזה ודאגו לדבר הזה. מי שרוצה לקחת את זה, לא רוצה להרוויח, לא רוצה שום דבר. אני לא מתעסק אף פעם בדברים האלה. כל מה שיש לי, כל חיי חילקתי באהבה, בחיני חינם, מאות אלפים של דיסקים, מאנשים טובים שעוזרים, תורמים ותומכים בארגון שלי, כדי שנוכל באהבה גדולה, לשם שמיים, להמשיך לגדיל תורה ולהדיר. אז מי שבאמת רוצה ככה לזכות ב-USB, אז זכייה שלי שתשמעו. אבירן, תודה על ההזמנה. תודה שאתה קיים. תודה על כל העזרה שאתה עוזר לי, לארגון ולבית שלי. תודה לכל מי שנמצא כאן, שתמיד אוהב אותי ואיתי. ארי, אורי, רבי אהרון, שמואל, וכל אחד ואחד שכאן, ברוך השם, חלק ממני, ומארגון הקדוש שלנו, אמונתך בלילות. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות. השם יברך אתכם. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033. אוהב אתכם, תודה שהייתם, שיהיה שבת שלום ומבורך לכל עם ישראל, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, קדיש.